מנדלבאום, אני מסתיר למישהו, רק תגידו. רק קטעתי את המסע. תודה רבה. מנדלבאום, רואים? כן, רואים. 3, 2, 1, 7 תפקיד. רוני, תגיד לי אתה מתי לך. מה, אתה על זה? רגע, רגע, שהבחור יזוז שם. שומע? זוהר, אתה זז? יש לך ערוץ אחד? כן, אפשר מבחינתי. שם התפקיד, אדוני? מפקח משה לויטן. ערב טוב. היחידה המרכזית של מחוז ירושלים עצרה לפני כשבוע את החשוד בביצוע אונס ורצח של המנוחה ורדית בקרקנוט, זיכרונה לברכה. אנחנו מדברים על רצח שאירע משנת 93. מאז ועד היום בוצעו מאות פעולות חקירה. יחד עם זאת, בתקופה האחרונה חלה פריצת דרך בתחום הפורנזיקה, והיחידה החוקרת הגיעה לזהות החשוד בביצוע האונס ורצח. יש פה מסר, גם אחרי 26 שנה, משטרת ישראל תעשה הכל, תשתמש בכל האמצעים העומדים לרשותה, על מנת להגיע לחקר האמת. ערב טוב.